אם יש אלוהים, אז הוא בעצם כלום, אז הוא לא קיים. ומצד נוסף אתה גם מבין שקדמות העולם, שזה תמיד קיים, זה כל הרעיון, שזה תמיד קיים. ההוכחה, המצח הנחש ומצח הרצון. מה אומר מצח הנחש? לא, זה תמיד קיים. זה תמיד קיים. אין התחלה, זה תמיד קיים. ואתה לא יכול לסתור את זה בעיקרון. אתה יכול לומר שיש מהות לתמיד קיים, אבל אתה לא יכול לומר על התמיד קיים הרצף, השאלה מי ברא את העולם, תשובה תמיד קיים. ואתה יכול להוכיח שתמיד קיים. אז אין בריאה בעצם. נכון. יכול להיות שיש בריאה של כדור הארץ. יכולה להיות הבנה שתשנה לך את הפרספקטיבה שלך על מה שקיים. להגיד שיש אלוהים, פירושו, להבין שזה אחד. זה הכוונה, מה זה יש אלוהים? תבין שזה אחד. זה הכוונה, יש אלוהים. יש אלוהים, פירושו, דע לך שזה אחד. אבל זה עדיין יש רצף זמן אינסופי, זה לא סותר. בנו? אז מה כתוב? בוא נקרא את זה עוד פעם. יש שני מציאים ראשוניים, שבתוכם מתרחשים כל האירועים השוניים. ומאחר, מה אני הולך להגיד? מי יודע? אתם יודעים מה אני אומר? נחשו. עד שנסיים יש טוב. לגבי מה? לגבי מה שכתוב שבתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. שזה בעיה, מה בתוכם מתרחשים? אני אגיד לך מה אני רוצה להגיד. מאחר שהספר הזה הוא הכי חכם בעולם. אז יש פה פרקים שמסבירים דבר מאוד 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 מעניין. תרכזו, תרכזו. קיצת זמן הזאת. תרכז טוב, אדוני. כי אחד הטיעונים, איך נברא העולם, אומר, רגע, לא יכול להיות, שמה, אם ניקח דיו ונשפוך את הספר, לא יכול להיות. מבחינת הסתברותית. ופה בעצם יש בספר הזה פרקים שמסבירים איך כן יכול להיות, אבל איך כן יכול להיות קשור פה לטקסט של פה. למה? כי מה כתוב? כתוב, בתוכם מתרחשים כל האירועים השונים. מה זאת אומרת בתוכם מתרחשים כל האירועים השונים? הכוונה היא שכשמישהו אומר, מה, אם אני אשפוך דיו, לא איזה ספר, תשובה, לא נכון. בעולם שלך, במרחב הזמן והמקום הקטן שלך, במוח שלך, של מה שאתה מכיר, לא מתרחשים. אבל יש זמן אינסופי, אינסופי, מקום אינסופי שיש בו את כל האפשרויות. יש מקומות שאתה שופך דיו את זה ספר, ואם לא את זה ספר, אומרים, אלא, איך לא את זה ספר? אצלם זה הפוך, שאם אתה שופך דיו ולא את זה, אומרים, איך לא את זה? זה בדיוק הפוך. וזה בעצם כאילו הקונטרה לאלוהים. יש מקום אינסופי, זמן אינסופי, לא. לא. יש מקום אינסופי, זמן אינסופי, בתוכו יש את סך כל האפשרויות, ואתה אפשרות אחת. מה זאת אומרת איך נוצר? למה לא? יש את סך אפשרויות. מה, אתה נעול על זה שרק מה שאתה מכיר זה יכול להיות? איך הגעת לזה? זו שאלה מטופשת. לא, אני לא ראיתי. ומה אם לא ראית? יש אינסוף. אם אנחנו מבינים ש... אם אנחנו מבינים שהמקום הוא אינסופי, אינסופי. גם המדענים לא חכמים, אומרים, גם המדענים אומרים, היקום קם 14 מיליארד שנה. שכל קטן. למרות שגם הם אומרים קם לפני, אבל הם לא מתייחסים לזה ברצינות, הם בעיקר מתעסקים במפרץ, במפרץ, כל הקשקוש שלהם. אם תפעיל קצת שכל, נגיד שזה מדויק, אבל אם תפעיל קצת שכל, אתה תתקדם קדימה. אבל בכל מקרה, הנושא פשוט, יהיה זמן אינסופי, שהוא לא 14 מיליארד שנה, אתה יודע כמה זמן? אינסוף. וכמה זמן עבר מתחילת הזמן? גם איזה שפרק בספר שמסביר את הקשר הלוגי בשאלה כמה זמן. אני רוצה להבין, למה אם הזמן הוא אינסופי, אז יש אינסוף? אתה עושה מין מבחינתי כרגע בקפיצה, אתה אומר, תשמע, יש זמן אינסופי, נכון? כן. אז יש אינסוף אפשרויות? לא. יש זמן אינסופי? יש זמן אינסופי? כן, יש מקום אינסופי. כן. יש אינסוף אפשרויות. זה אני לא מבין. אתה לא מבין שיש... לא, אני לא אמרתי שהן מתממשות. אתה לא מבין שיש אינסוף אפשרויות. מה זה אפשרות? מה זה אומר אפשרות? יש שלוש אפשרויות. מה זה אפשרות? אופציה. אתה יכול להגיד שאין אינסוף אופציות? עכשיו אתה צריך להגיד, טוב. באנגלית, טוב, זה לא... לא, לא. יש שום עצור. אפשרות היא שזה אפשרות. טוב, לא, זה לא... מה זה אפשרות? מה זה אפשרות? צורה מסוימת, נכון? מה זה אפשרות? פירושו ביחס ללא מוגדר.
אם היו אין ספור שולחנות... לא יכול להיות כמות מוגבלת של אפשרויות. לא יכול להיות כמות מוגבלת של אפשרויות. אתה יכול להגיד שאם נגביל את החומר הזה, אתה יכול לעשות כמות מוגבלת של משהו. אבל ביחס לאין סוף, אין סוף. עוד לא הגבלנו אותו. אני לא מבין את המילה, את המשפט אין סוף אפשרויות. אני לא מבין. אתה לא מבין? לא. מה זה אפשרות? מה אתה כן מבין? 37 אפשרות אתה מבין? יש 37 דרכים לסדר את הספרים האלה, נכון? כן, זה בתחום החוקיות שאני מבין. אתה מתכוון עוד פעם שאתה לא מצליח לחוות את זה. הבנו, אז אתה מבין, אתה לא מצליח לחוות, אז הבנו. אגב, לגבי המדע, אז אנחנו לא מבינים, לא חווים, לא מבינים. מבין, הוא מתעקש להגיד שהוא לא מבין. לגבי המדע, אגב... תדמיין כלום, דמיינת כלום, נגיד. כמה אופציות יכולות להיות בכדור הארץ? אין סוף. יכלו לקחת את... יש לנו מקום אינסופי וזמן אינסופי. כמה דרכים אפשר לסדר את זה? את מה שיש בתוכו, את הצורות? כמה שאתה... זה הרבה יותר מאינסוף אפילו. כי זה כאילו אינסוף מקום ואינסוף זמן. ואינסוף הרכבות. זה לא מזמן. לא תגיד כאילו... באמת זה אינסוף מקום, אינסוף זמן ואינסוף צורות שונות שאתה יכול להכניס פנימה. נגיד, לגבי המדע, הבסיס שלהם זה הנחה שהזמן, התנאים לא משתנים. הם באיזה סוג של מיזה. שזה מגיע... זה סתם נכון. מה זה נכון? מניחים שזה סתם נכון. כן, מניחים שזה סתם נכון. זה עוד יותר פנימי, נכון? כן, עוד יותר פנימי, נכון. מניחים שזה סתם נכון, אבל אם ניקח את זה החוצה, שהתנאים כביכול לא משתנים, ואז כל ההנחות של בקיצור... כן, ואפילו אם נאמר... רגע, וזאת ההוכחה שאין מצוי ראשון יחיד. יש פה הוכחה שאין ראשון. תראה, כל מה שאתה מבין היום, שיש ראשון וזה וזה, זה רק בגלל שאתה עברת למקום שבו לגיטימי, לא הגיוני בשכל. אבל בהנחה שאתה נעול על השכל, אתה לא יכול לקבל את זה כלגיטימי שיש אחד ראשון. כי זה הפוך מהמהות של השתיים. למרות שאז יהיה עוד מלא בעיות, דברים אחרים שלא תבין. אבל בעיקרון כל מה שאני בא להגיד, שלכאורה בשכל, הגענו לאין סוף זמן, לאין סוף מקום. אלא מה, שאני אגיד לך, אם אתה תנסה לדמיין את הזמן שמחוץ לזמן שלנו, את המקום שמחוץ למקום שלנו, אתה רוצה לדמיין אחד. אתה יכול להגיד שזמן ומקום משיכים עד לסוף. אבל אם אתה תנסה לדמיין אותם, אתה תנסה למצוא רגע, מה ההבדל בין המקום מעל המקום לזמן מעל הזמן, אתה בורך שהוא תגיע לאחד. וגם את זה אתה יכול לחלק לשתיים, לא משהו, בוא נתקדם. אני רוצה להגיד לך משהו קטן לגבי העניין הזה, בדיוק, שיש לי לפחות, אני שמתי לב שיש... אגב, לאיפה כל זה מובן? מה אנחנו עושים פה בעצם בטקסט? אנחנו מנסים להבין את המציאות, ובסוף נבין מה זה שולחן. נכון. לא, נבין, זה הכל מה שאנחנו רוצים להבין. כן, תבין שאם אתה מקבל מכה ברגל, תבין ממה קיבלת מכה. יש איזה סוג של נטייה, לפחות לי, אני מעניין שזה ככה, שמדברים על איסוף, זה נראה כאילו גדול, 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 מצד אחד, מצד שני, אבל זה הכי קטן שיש, כאילו, זה כאן ועכשיו. כאילו, זה הכי, אתה אומר כאילו, כל מה שאתה אומר, גם הוא נכון. גם לא נכון. גם הוא נכון. גם, נוספתי גם, גם זה נראה גדול, גדול. ואפילו אם נאמר, לא, אבל זה גם כאן, כאילו זה... איזה נראה שאמרת שהוא אין. אמרת שהוא אין סופי. צמצמת אותו. אמרת שהוא לא סופי. נכון. צמצמת אותו. צמצמת אותו בסופיות שלו. נצחי, הוא לא זמני. לא משנה, קרה, קרה. ואפילו אם נאמר... אפילו אם נאמר שאין זמן ומקום כלל, ומעולם לא היו זמן ומקום כלל, עדיין גם זה עצמו מצריך את קיומם של הזמן והמקום. מה זה אומר? יבוא בן אדם ויגיד, אתה יודע? אולי נאמר... שאין בכלל זמן ומקום. זה אומר לך, כאילו אני אמרתי, אני מנסה להוכיח מה כתוב, הוכחה שאין מצוי ראשון יחיד. הוכחה שיש שני מצויים ראשונים. יבוא בן אדם להגיד, לא, אולי בכלל אין זמן ומקום גם עכשיו לא. כאילו אם נאמר שעכשיו יש זמן, אני מוכן לקבל שזה אומר שתמיד אין. אם נאמר שיש מקום, אני מוכן לקבל שתמיד יש מקום, אבל אולי אין בכלל מקום, אולי אין בכלל זמן. אולי נאמר ש... אז מה כתוב פה? גם אם נאמר שאין זמן ומקום כלל ומעולם לא היו, כי אם תאמר שיש ונוצרו, אז עוד פעם נכנסת לזה שיש זמן ומקום, שיש זמן ומקום תמיד. אבל אולי נאמר שאין זמן ומקום כלל ומעולם לא היו זמן ומקום, גם זה עצמו מצריך את קיומה של הזמן והמקום. למה גם נאמר שאין זמן ומקום, גם זה מחייב? למה גם כדי לומר שאין זמן ומקום, גם בשביל זה צריך לומר שיש זמן ומקום? למה? למה אתה אומר שאין? למה אתה אומר שאין? כי הצד השני זה יש. אמרת שאין. אז
אז אני נפרד מה יש, יפה, ראית אינסטינקט, עוד לא קראנו, אבל זה הגיוני שזה מה שיהיה כתוב. כן. כי הנפרדות... הנפרדות תמיד קיימת כפוטנציאל. יפה, כי? כי תמיד תהיה קיימת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו. ואת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו, את האפשרות עצמה, אי אפשר להעלים. גם אם תאמר שאין זמן במקום. כן. אבל תמיד כן, אבל נכון שקיימת אפשרות שתהיה. תגיד שאין אפשרות שיהיה. אין אפשרות שיהיה, גם אם תגיד שאין. אבל אין אפשרות שיהיה. אפשרות יש. ומאחר שקיימת אפשרות, אז תקרא את הפסקה הבאה, וגם הנפרדות. גם הנפרדות שבתוך האפשרות והפוטנציאל, גם היא תופסת זמן ומקום. כי יש מקום לאין ויש מקום ליש. וגם האין הוא רק אפשרי המציאות ולא מחויב. משום שהוא מוגבל ומוגדר על ידי ההפך והשונה שלו שהוא היש. ולכן אם נאמר שבפועל לא קיים שום דבר, הרי שעדיין יש מקום בזמן שבתוכם יש גם את האפשרות שכן יהיה קיים משהו. כי את האפשרות לעולם אי אפשר להעלים. את האפשרות אי אפשר להעלים. אתה לא יכול להגיד, טוב, בוא נעשה שלא תהיה אפשרות. אתה יכול להגיד שאין עולם. אתה לא יכול להגיד שאין אפשרות שתהיה עולם. ומאחר שתמיד יש אפשרות, זאת אומרת שמבחינת הפוטנציאל, תמיד יש אפשרות שיהיה זמן במקום, ותמיד יש אפשרות שלא יהיה זמן במקום. מה אמרת בעצם? שתמיד קיים נפרדות. זה שונה ממה שאמרנו קודם. זה עכשיו נגיד. את הקטע שזה, שיש לו את ההפך, זה עכשיו נגיד. אבל פה אמרתי משהו אחר. הפוטנציאל תמיד קיים. פוטנציאל של נפרדות. ומאחר שתמיד קיים פוטנציאל של נפרדות, לכן תמיד קיים זמן במקום. לא יכול להיות שאין פוטנציאל. זה פלא האפשרות הזאת. אני לא מצליח להוציא. ושימו לב, כשאנחנו מבינים... יש אפשרות. יש פה ספר, יש פה ספר, יש אפשרות שלא יהיה ספר, מה קשה לך להבין? בואו נחזור לבייסיק, אתה רואה ספר? זה רק אפשרי, אני יכול לא לשים אותו פה. לגבי העין הזה. זה נקרא המילה אפשרות. עכשיו, אם אני לא שם אותו פה, עדיין קיים את האפשרות שאני אשים, אם אני שם, קיים את האפשרות שאני לא אשים, נכון? זה נקרא אפשרות, אבל מה זה אפשרות? כן, אנחנו חוזרים על הפוטנציאל. רגע, רגע, מה שבאתי לומר שהאפשרות, שגם אם נאמר שאין, עדיין נכון שקיים את האפשרות שיש וקיים את האפשרות שאין. האפשרות תמיד קיימת. נגיד אלוהים, בוא נגיד שיש רק אלוהים. מה ההוכחה שגם אלוהים תופס זמן במקום? כי גם כשאלוהים קיים, עדיין קיימת אפשרות שהוא יברא את העולם, נכון? עדיין קיימת אפשרות. נגיד שיש רק אלוהים, והוא ברא, נגיד אומרים הוא ברא את העולם, אוקיי? האם יכול להיות שיהיה גם אלוהים וגם עולם? יכול להיות. זה אומר ש... והאופציה שאלוהים יברא את העולם הייתה קיימת גם לפני שהוא ברא את העולם? כן, נכון. אז זה לפני כן היה מקום. כאן את המקום שבו יש רק אלוהים, ואת המקום שבו יש את האופציה שיהיה גם אלוהים וגם עולם. ולא רק זה, היה גם את האופציה של רק אחד, ואת האופציה של אלוהים פלוס עולם. גם אלוהים פלוס עולם זה תופס מקום. גם כדי שתהיה אופציה כזאת, גם זה צריך. היו אופציות, אופציות תמיד היו. אלוהים יכל לברוא את העולם לפני שהוא ברא אותו, ברור, הוא יכל, היה לו פוטנציאל נוספי. פוטנציאל נוספי פירושו מקום. תסביר את זה, למה פוטנציאל אינסופי פירושו מקום? כדי שיהיו שתי אופציות, כל שכן יש יותר, צריך שתי מקום. אם לא שום מקום, איך יש שתי אופציות? אפילו אופציה אחת. יש משמעות לאופציה. אבל שימו לב, זה בעצם אומר... שברמת האחדות של המציאות גם אין פוטנציאל של נפרדות. כי כשאנחנו הולכים עוד יותר, אני מבקש מלא אנשים שחושבים שהאחדות זה פוטנציאל אינסופי. לא פוטנציאל אינסופי, כי פוטנציאל פירושו נפרדות. כשאנחנו אומרים אחדות, הכוונה... כשאנחנו אומרים אחדות, הכוונה היא לפני הפוטנציאל, שאפילו פוטנציאל של נפרדות אין. זה... זה מחדד לך שתבין שאחדות אמיתית זו עוד לפני הפוטנציאל. רגע, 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 עוד פעם אתה מתאר אותי. אחדות אמיתית, דיברנו על זה שהיא עוטפת גם לתאורה. הבנו, ובכל זאת שתבין, בדימוי בראש, שהאמיתי עוטף גם את הפוטנציאל, שגם פוטנציאל של נפרדות אין. תקרא עוד פעם, וגם אני... פוטנציאל, אני לא מבין את זה, רגע. תקרא מעמוד 68, כן, דבר. לפי מה שאנחנו אומרים, הנפרדות היא מחויבת על המציאות. זה בדיוק מה שאני אומר פה, יפה, הנה, הבנת? יפה. אתה יכול לחזור על זה, למה? תמיד קיימת האפשרות שיהיה קיים עולם, נכון? כן. מסקנה, תמיד קיים... תמיד קיימת אפשרות שיהיה עולם, נכון? תמיד, גם אם תגיד שאין, אבל אפשרות שיהיה קיים... בגלל שאומרים, אז חייב. זה אומר שתמיד יש שתיים, כי תמיד יש את היש, שתמיד יש שתיים.
תקרא, וגם הנפרדות שבתוך האפשרות, תקרא את זה. או מההתחלה, ואת האפשרות בעמוד 69 למעלה, ואת האפשרות. תקרא 168 בצד ימין. ואפילו? כן. ואפילו אם נאמר שאין זמן במקום כלל, ומעולם לא היה זמן במקום כלל, עדיין גם זה עצמו מצריך את קיומם של הזמן והמקום. כי הנפרדות תמיד קיימת כפוטנציאל. כי תמיד תהיה קיימת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו. ואת האפשרות לקיומו של דבר כלשהו, את האפשרות עצמה אי אפשר להרים. כלומר, גם אם תגיד שהוא לא קיים, האפשרות שהוא יהיה קיים תמיד קיימת. וגם הנפרדות שבתוך האפשרות והפוטנציאל, גם היא תופסת זמן ומקום. כי יש מקום להם ויש מקום ליש. וגם ההם הוא רק אפשרי המציאות ולא מחויב, משום שהוא מוגבל ומוגדר. ומוגדר על ידי ההפך והשונה שלו שהוא היש. ולכן גם אם נאמר שבפועל לא קיים שום דבר, הרי שעדיין יש מקום בזמן שבתוכם יש גם את האפשרות שכן יהיה קיים משהו. כי את האפשרות לעולם אי אפשר להעלים. יפה, נכון? כתוב. וגם האין סוף. וגם האין סוף גם הוא מוגבל. כי הוא אין סוף. יפה. והגבול שלו הוא הסוף. יפה. והאין סוף והסוף גם הם צורה של משהו אחר. שבו אין הפרדה בין הסוף לבין האין סוף. וגם המחויב, גם הוא לא יכול להיות מחויב. וגם הראשון לא יכול להיות ראשון. משום שיש דבר אחר ששונה ממנו. והשונה מהמחויב הוא האפשרי. אתה שואל, מה שונה ממה שמחויב? האפשרי. למה לא חייב, אתה אומר, אתה יודע, הדבר הזה חייב שהוא יהיה קיים. הוא חייב שהוא יהיה קיים. אני אומר לך, לא, הוא לא חייב שיהיה קיים. יכול להיות משהו שונה ממנו. אתה אומר, מה יכול להיות שונה מהדבר שתמיד חייב להיות קיים? מה שלא תמיד חייב להיות קיים. אתה פה מסביר, אני פתאום רואה את זה שאתה מסביר פה בעצם שהיש הוא, פתאום היום להתהפך, נדבר יעל ואני רואה את היש. כאילו אתה מדבר עליו, כאילו זה אותו דבר. ככה, זה ההבנה. פתאום הוא מדבר לי על ה-N, ואני אומר, יש, פתאום הוא רואה את זה... והשני הוא חוויה. אתה חווה את זה, אוקיי. לא, אני יודע שאני חווה את זה עדיין, זה מרגיש כאילו... גם ה-N כהגדרה, כשאתה מביא את ה-N, ה-N הוא הגדרה של משהו שהוא יש, ישנו, ואין אותו. אין כמשהו, בפני עצמו. וגם אם תגיד שהוא בפני עצמו, אז הוא לא בפני עצמו. כי הוא יש כבר, אם הוא אין. גם אם תגיד, לא, לא, לפני הכל, לא היה שום דבר, לא היה שום משמעות. אז זה שונה מה... מה יש משמעות. והשונה מהמחויב. וגם אין סוף גם הוא מוגבל. כי הוא אין סוף, והגבול שלו הוא הסוף. והאין סוף והסוף, גם הם צורה של משהו אחר, שבו אין הפרדה בין הסוף לבין האין סוף. וגם המחויב, גם הוא לא יכול להיות מחויב, וגם הראשון.